טופסולוגיה. טופסולוגיה. מכירים את המילה המעצבנת הזאת? שאתם צריכים דפי חשבון בנק מהעבר, אתם צריכים להגיע לסניף, להמתין בתור, ובנוסף גם לשלם. חוקקנו חוק שמחייב את הבנקים להמציא עבורכם את דפי החשבון בצורה מקוונת בתקופה של 7 שנים אחורה, ללא עלות. אגב, הצעת החוק עברה ברוב של 90 ח"כים וללא מתנגדים. אז למה לא חשבו על זה קודם? גם זה יהדות התורה.